זה כפייה דתית. היום זה מרקולים, קחי שנה מהיום, נסגרו מסעדות. אחר כך חופי ים. כאילו, תרבות הפנאי של בן אדם בשישי שבת, לא תתקיים יותר, כאילו, אין יותר כפייה דתית מזאת. בעצם זה שהמדינה באה ומחליטה שאני לא יכולה לצורך הנה ללכת לסופר בשבת, אני לא יכולה לקנות דברים בשבת ושמקומות יהיו סגורים, זה לא הוגן. אני מגיע מבית מאוד מסורתי, אני שומר מצוות, לא שומר שבת, כיוון שאני פתוח בשבת. לפרנס את ילדיי זה יותר חשוב לי, זאת הסיבה שאני פותח בשבת, ואני חושב שזאת כפייה דתית וזה מפלג את העם במקום לאחד אותו. אני חושב שהעיריות צריכות להחליט בעצמם איזו עירייה כן שומרת ואיזו עירייה לא. כמו שאנחנו לא יכולים להתערב בבני ברק, עוזבים אותם בשקט. מה שאני אומר, שעזבו אותנו בשקט. חיה ותן לחיות. נתנו להרים את ההחלטה לחוק עזר עירוני. מה קרה שפתאום מתערבים? למה? אני חושב שצריך לתת לאזרחים להחליט את הדברים האלה. ולשמוע גם את הצד של האזרחים, כי זה מאוד חשוב. בכל מקום יש לבן אדם זכות לפתוח את החנות שלו בשבת אם הוא רוצה. אני לא חושב שדת יש שום צד בעניין. הרבה מאוד פיצוציות מרקולים יפשטו רגל. הרבה פשוט יאבדו חצי משכרם מינימום, אוקיי? הרוב השכר שלנו זה בסוף השבוע. תפגע בנו כלכלית. אני אשן פחות טוב בלילה, מן הסתם, כי ברגע שאני פתוח בשבת יש פה עובד והוא שומר על החנות. וזה לא יהיה, אז אני כל היום מצטרך כאילו להיות עם יד על הדופק. וזהו, וזה רע מאוד, לדעתי. כמות החנויות הפתוחות ביום שבת של מרקולים פרטיים כמוני, היא בהרבה יותר גדולה מכל הרשתות השיווק הגדולות, כמו ה-MPM וטיפטם וכן הלאה. אוקיי, אז קודם כל הראשונים שיפגעו פה זה הקטעים, כמון, יש להם סטיף 1, 2, 3, זה לא 20. סטודנטים, חיילים, שישי שבת זה הזמן היחידי שאתה יודעת, אין להם הרבה סטודנטים, אין להם זמן לקנות, הם באים בשישי שבת, קונים, אז למה לסגור להם את זה? אני אך במיונדה לשבת. אנחנו עובדים שבתות, חגים, כל השעות, מסביב לשעון, יש לנו משמעות שמתחילות ב-6 בערב ונגמרות ב-2 בלילה, או עד הבוקר. אני חייב להיות עם רכב, כי אין תחבורה ציבורית בשבת. ושלא הם אוכלים בשבת, זה עוד יותר נורא. אני מקווה שהם יתעשתו ויבטלו את החוק הזה. אנחנו נמצאים כאן, זה בעצם המחסום הזה שאתם רואים כאן, והגדר בעצם עוברת ככה, מכניסה בתוכה את תורנית, שערי תקווה, את אפרים ואלקנה, וגם כנראה את הזונתמה. זה בעצם יצר איזשהו חיץ בין היישוב, בין האנשים שגרים פה בתוך הכפר שלהם, לבין מקורות הפרנסה שלהם, האדמות שלהם, כמו שקרה בעוד מקומות סביב גדר ההפרדה. הוגשו מאז שהיא קמה הרבה מאוד בגצים, בעיקר על רקע של זכויות אדם, ובמקרה הזה ב-2009 באמת התקבל בגץ שהורה להזיז את תוואי הגדר שיכלול יותר מהשטחים החקלאיים. התוואי הזה זה בעצם התוואי החדש, ה-200 מטר, שאנחנו רואים אותו שמגיע עד להתנחלויות. רק בתוך התוואי הזה היו 7,000 עצי זית שנעלמו ונעקרו. אנחנו יכולים לראות כאן ניסיונות שלא הצליחו, כי ככל הנראה לא השקעו אותם גם. אני יש לי, לסבתא שלי, איפה, בגבעה הזאת, איזה 4.5 דונם. يعني سيخ لجي بقول لك اليوم سيخ لجي انا لو خل لجي كيلو كيلي لو راك الناس كلوين كان بתוך جدرات جام حيوت كل زوزه של הגדר انا لو لاتيم יש بخال صرخ لاجيد اتزي אבל هي مخبيله ومشلشت اولاي تنزك السبيبتي لو نلكخو بخلال شيكولين سبيبتيين كنال مي شي ذكر كان مكلم את המסדרונות האקולוגיים טובת החיות שיוכלו לעבור וגם כמובן ההשפעה של זה גם על הצמחים הרביעה שלהם במצאות החיות. התוואי עבר כאן על מערת נטיפים עתיקה, היום כבר אי אפשר, היא לא קיימת יותר. אפשר לקחת ככה כדוגמות גם את המאבק שהיה אולי סביב כביש 6 ומאבקים אחרים סביבתיים שאנשים ככה עמדו על הרגליים האחוריות שלהם בשביל בכל זאת למצוא פתרונות, ונמצאו פתרונות שהם דואגים לא רק לאיזושהי פריזמה מאוד מסוימת של שיקולים.
أو عدد سكان بروكيل 4500 نسمة. تشافين بو بخفار 4000 إيش؟ بروكيل بتعاني من مشكلة المياه المتدفقة من مستوطنة أريل. كموت مايم شنو تنت لانو مكروت زي لو ما سبكا لاناشيم شقارين بو بو نتنين 16 لتر لكل فلسطيني أخذ بشام لما تنخل نتنين 180 كل شبوع كل بيت مكبل شل 1000 لتر شل مايم بزيو إم يجمورتو بيوم أخذ ششا يميم وخياب لزبول. יש לי שני אחים שבחורף הזה נכנס המים לחדרים של השינה והיה 20 סנטים הביוב בתוך הבית. אז למה הצינור זה לא פתרון? المسافه كلها حتى تطلع من كفر الديك وتحل المشكله جزئيه. המים הזה זורם למים באדמות ויש שם איזה מעיין קוראים לו מעיין אלפואר שמשתמשים בו אנשים בכפר הדיק. היה פרויקט מהגרמנים שאנחנו נעשה את הטיור שפכים והיה ווסם מותן, היה בלגן בין הרשות ובין הישראלים, קודם כל אומר שזה שטח C. בו הישראלים רצו שתהיה להם את ההשלטה על השטח הזה בדיוק, והרשות לא קיבלה את זה, שזה בתוך הכפר, בתוך הכפרים הפלסטינים. אני יודע, ככה אמרו לי ברשות המים בישראל, שהציעו לסלפית להתחבר לצינור של אריאל ולקחת את הביוב של סלפית, שלא יבוא לפה, no. שיבוא לישראל. לשפדן, לא. יחד עם אלקנה ויחד עם אריאל. השאלה שלי, א', מה אתם חושבים על זה? ואם אתם יכולים להגיד משהו שקשור לשיתופי פעולה. איך רוצים שאנחנו נשתתף בביוב ואנחנו לא רוצים את התנחלות? אז קודם כל, אנחנו לא רוצים את התנחלות, ואז לא יהיה ביוב, ואנחנו נטפל בביוב שלנו. As a Palestinian, we haven't any problem regarding to the nature reserve area. This problem started from the beginning of 1987, that when they announced the Wadi as a nature reserve area. And how many farmers have land in Wadi Kana? Let's say it's more than 250 farmers, they own the land here. And now there is a lot of farmers who left the Wadi because a lot of the problems that we says. And 29th of May 2013 says that the olive trees less than 2 years must be uprooting, more than 2 years must be stayed. The protector of nature reserve area and the policemen and the soldiers, they are coming and they start painting the olive trees that may, they must be uprooting. עקרו לי לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, זה 100 שתילים של עץ, זית, כמעט ונתן פרי, אחרי 6 שנים, 7 שנים כמעט, ששתלתי. ולפני כן היו מתנחלים שהיו מחבלים לי במערכת השקיה, במשיבות של המים, ואחרי זה התחילו המנהל להגביל אותנו בתנועה, בעיבוד של האדמה. וזה אנחנו חיים בקושי פה. There are many environmental activists that will say that an environmental reserve, a nature reserve, is an area that people are not allowed to live in. Okay. And you say something else. We are, as a Palestinian, we are protecting the nature reserve area before the Israelis' time, and now we still protect it, but they didn't. They are cutting the wild trees and building stones and building their concrete houses. من بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه صار فيها 11 مستوطنه عمانوئيل نوف كان نبي مناحم كرنيه شمرون بكت موجوده معالي شمرون كينات شمرون المتان نوفيم ياكير حبات ياير هذول كلهم بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه. It's forbidden for us in the private lands between the nature reserve area to plant the trees and to plant the vegetables. It's forbidden for us, but for them it's okay to change what they want. Actually, there is one law for the Israelis and another law for the Palestinians. Even though that Yakir houses is in the natural reserve area and other buildings here. תודה רבה שבאתם והגעתם ואנחנו מרגישים ש
יש באמת אנשים שמביאים סולידריות, משהו כזה. משהו כזה. הנשיא טראמפ, אנחנו מודים לך על החלטתך הצודקת והאמיצה להכיר בירושלים כבירת ישראל ולהתחיל בהכנות לפתיחת השגרירות האמריקנית כאן. הצהרתו של הנשיא טראמפ מסייעת לקידום השלום. Honestly thought that it wasn't, it's really dangerous and it's really annoying. It hurts me as a, gave me grief. I felt very bad, felt cheated. But if I thought about it a bit more, I would understand that this does not mean anything else on the ground than what we have been living. I'm born in 1989, so since I've been mature to understand what's going on, the situation has always been that Jerusalem is under Israeli control. It's not right, because like we're used to, like we know that it's like Jerusalem is the capital of Palestine. I mean, it's sad truth, but somehow it is, so we know who we're dealing with. You know, it's not that we have we're assuming that we deal with someone who's working out a fair peace solution. We know that he's not. The majority of the people around my age in Palestine either lost interest in this and they only want to find a job and something that they're able to build their future on, or they want to get away from this country. יש אנשים פחדים על הפרנסה שלהם. יש אנשים לומדים באוניברסיטאות, במכללות, בירושלים או בתל אביב או בחיפה גם כן. וזה התגובה לא כל כך חזקה, כפי את אומרת. אבל יש אנשים גם כן לא אכפת להם, עושים הפגנות, מתנגדים להכרזה של טראמפ. And that's why I think of my friends who are middle class, educated Palestinians. They're not in financial troubles. Some of them even have houses here and jobs. And they flee the country. If they have an opportunity to go, they go. And I ask them why, because they're worried about the future, that it's so unclear and uncertain if whether they're gonna be nationalists of what country, how will the situation be in this country. People are, this is not something that makes people ready to grow a family here. I usually like don't participate with anything happens here in Jerusalem. Like whatever comes, whatever happens, I'm like out of the, you know, out of politics. זה מה שממשלת ישראל עושה. האנשים פה במזרח ירושלים יהיו תלויים במשטר הישראלי. מה זה תלויים? כי אין להם, איך אומרים, משהו אחר. אלטרנטיבה. כן, אלטרנטיבה, כן. I feel maybe in my generation that they're, maybe it's rising, the unpolitical. I think that it's been a political game that has impacted 3 war decisions on Gaza in the last 10 years. And it's gonna be, I hope it's gonna be another political gains for both the Israeli government and the Palestinian Authority that will cause another war in Gaza. The war is convenient for Netanyahu. It is. I mean, it's gonna, if there's a war, how much time he will need to sit for his investigations? תארו לעצמכם עולם שבו אנו אוכלים המבורגר מבלי להרוג את הפרה ומכינים מספר רב של שניצלים מתרנגולת אחת בלבד. בעולם כזה לא יהיה סבל מיותר לבעלי החיים ונוכל לצמצם נזקים סביבתיים רבים. ייצור בשר, המשמעות שלו היא פגיעה הרבה יותר קשה באקוסיסטמות טבעיות, כי על כל קילו בשר שאנחנו רוצים לייצר, השטח שאנחנו צריכים לנקות מיערות ומאקוסיסטמות טבעיות הוא לפחות פי
30 אם לא יותר מהשטח שצריך לייצר לצורך גידול של צמחים. למרות גל של טבעונות שפוקד אותנו, צריכת הבשר העולמית הולכת וגדלה. על כן, פיתוחים מדעיים חדשים בעשור האחרון הביאו את המדענים ליצירת בשר מתרבית של תא שנלקח מחיה. במילים מדעיות, בשר מתורבת. בשר מתורבת זה בשר, כמו כל בשר, זה לא תחליף צמחי, זה בשר אחד לאחד, שדרך הייצור שלו היא שונה לחלוטין מדרך הייצור של הבשר שאנחנו מכירים כיום, משום שהוא לא כרוך בגידול והתעללות בבעלי חיים, אלא מייצרים אותו בתרבית תאים. זה נעשה על ידי זה שלוקחים איזשהו תא מבעל החיים, נותנים לו להתרבות, והתא הזה בסופו של דבר הופך לרקמת השריר, שאותה אנחנו מכירים כבשר. המדען ההולנדי מרק פוסט הצליח ליצור כבר ב-2013 המבורגר מתרבית של פרה. בעקבות ההצלחה פורצת הדרך, העמותה הישראלית לחקלאות מודרנית החלה לפני כשנתיים מחקר הבודק את האפשרות ליצירת שניצל באופן מסחרי מתרבית של תרנגולת. אנחנו רוצים בשר שיהיה כבד, להוציא תאי כבד. אם אנחנו רוצים סטייק עסיסי שמושתת על תאי שריר, פשוט צריך לדעת לקחת את התאים הנכונים. כאשר הטכנולוגיה תתפתח, ואין לי ספק שהיא תתפתח, אפשר יהיה לעשות מניפולציות אינסופיות. אני לא יודע מה זה בשר מתורבת, זה דבר שהוא קורה במעבדות. אני לא יודע מה האינטרנים, זאת אומרת, איזה ממשקי אנרגיה יש שם, אני לא יודע גם מה הוא פולט, אני לא יודע לזה כלום. הפתרון לבעיות האקולוגיות של משק החי, זה צמצום של משק החי ואכילה של מגוון מהצומח. השאיפה להפוך את תושבי העולם לצמחונים, לטובת הסביבה, אינה ריאלית כרגע. תרבות הצריכה וכוחם של תאגידי הבשר חזקים ממוסר, מזכויות בעלי חיים ואפילו מבריאות הציבור. העובדות מצביעות על צריכת בשר עולמית הולכת וגדלה, ואיתה גידול באוכלוסיית כדור הארץ. נתונים של האום מצביעים כי משק החי אחראי לכ-18% מפליטת גזי החממה, יותר מכלי רכב. בנוסף, כ-80% מהיערות שנקרטים בעולם משמשים לשטחי מרעה. למרות כל זאת, מקבלי ההחלטות בוועידת האקלים האחרונה בפריז נמנעו מלעסוק בנושא. בוועידת פריז התמקדו בנושא של מעבר מדלקים פוסיליים, מנפט, פחם וגז, למעבר לאנרגיות מתחדשות. ונמנעו מלדבר על נושא כמו משק החי. רצו בוועידת פריז לקבל את התמיכה הציבורית הרחבה ביותר. ולכן העדיפו להתעסק בחשמל של האנשים ובאיך הרכבים שלהם מונעים, שזה לא אכפת לאנשים, מאשר להתעסק בצלחות של אנשים. לא רק בוועידת האקלים בפריז נמנעו מלהביא לתודעת הציבור את ממדי ההרס שגורם משק החי. קשר השתיקה קיים גם בקרב ארגוני הסביבה, בארץ ובעולם. כבני אדם, לכולנו יש אינטרס לחיות את החיים שלנו הכי טוב, גם אם אנחנו פעילי סביבה. אם תשאלי כמעט כל פעיל בגרינפיס, על אחת כמה וכמה אם תטפסי יותר גבוה, יגיד לך שכן, ברור שתעשיות הבשר זה אחד הגורמים הכי מזהמים שיש. בשר מתורבת הוא לא קשור אלינו. זה איזשהו משהו טכנולוגי, שאם הוא ייכנס לשוק ואנשים במקום לצרוך בשר יצרכו את זה, אז אוקיי, אז אנשים לא יצרכו בשר מתעשיית משק החי, אלא יצרכו בשר משם. אנחנו מתמקדים בזה שצריך מהחי לעבור יותר לצומח. להבנתי, הסיבה שהם שומרים על זכות השתיקה בעניין הזה, זה פשוט כי הם לא רוצים לדרוך על יבלות של כל מיני כאלה שנותנים להם כסף, אלה גופים שמממנים אותם. ואם אנחנו לא הופכים כולנו לצמחונים וטבעוניים, אני מאמין שהפתרון, לפחות כרגע, מה שנראה כפתרון סביר, זה הפתרון של בשר מתורבת. בבוא היום, בשר מתורבת יאפשר אכילת מוצרים מן החי, מבלי להפוך לטבעוניים, מבלי להרוג את החיות, לאכול אותם מבלי לפגוע בהם, או אם תרצו, ללכת עם ולהרגיש בלי. אני לא משוף על בקאי ועל אפר, אני בזכר, كل لحظة مريت فيها حلوة ومش حلوة يعني بظلنا بتذكر في البيت كل البيت واشتكلوا كيف كنا نقعد ونضحك في كليات العائلة يعني ونضحك ونلعب ونسهر مع بعض أخوي لما تجوز يعني بعد بولدوز يعني عرفنا أنه مرته حامل
فاحنا فرحنا كثير يعني في هالفرحة وعملنا حفلة يعني في هالبيت. انا عبد السلام طالب في المدرسة. احنا ما كنا متوقعين انهم يجوا يهدموا بيتنا. يعني انا جيت المدرسة فشفت البيت مهدوم يعني ما صدقت، يعني مش يعني فركت عيوني بفكر انه هذا مش حقيقة يعني. لحد الان يعني خفت كثير يعني على حالي وعلى اهلي اول شيء. يعني شفنا مرت عمه كانت يعني كانت واقفه تشوف يعني فغيبت يعني انصدمت من الشوف يعني، فاتصلنا على الاسعاف وجا اخذها الاسعاف اخذها على المستشفى. يعني والكل خاف يعني مش بس واحد. انا لما اشوف اخوتي الصغار زي هيك يعني بصير افكر في جوات يعني شو بده يصير فيهم بس يكبروا، يعني بصيروا يعانوا يعني زي ما انا بعاني بصيروا يعانوا زيي. بحب اعمل اني يعني احاول اني اعمل يعني حقوق انسان، يعني اساعد الناس زي هيك، يعني الناس بصير عندهم زي هيك اساعدهم. يعني يعني احنا صرنا 53 سنه هنا يعني عايشين يعني حياتنا كلياتها هنا يعني فيش مطرح ثاني نروح عليها. يعني كل شيء بحب فيها، ربيت فيها وعشت فيها تربيت فيها مدرستي قريت فيها كمان، بس يعني بدي اقول يعني رجعوا لنا بيتنا، هذا هو اللي بدي اقوله بس. فيش كتير إنه تلاقي عنا كأنثى قاضية، كله إنه قضاء، إنه لازم تكون أنت اللي بتسمعي من جنسك، يعني إنه بإمكانك تحكي معها بأريحية. يعني عندي أحلام إنه أكون يعني قاضية. فاطمة يوسف مساعيد من قرية الجفتلك، عمري 21 سنة. طبعاً تخرجت من جامعة القدس المفتوحة دراسات إسلامية أو إنه شريعة. أيام الامتحانات كنت أروح على الجامعة، بصحى تقريباً هون مع إنه مكان بعيد، بصحى تقريباً 6-5 وإشي في الشارع هون، إنه شارع معبد إنه بإمكانك تطلع عليه. هاي المنطقة بالمطر يعني بتكون منطقة تانية، يعني تتعبى صيني شو طبيعتي. يعني كنت يعني شو أستخدم مثلاً إنه ألبس كيس بلاستيك عشان أضل مثلاً نظيفة وأوصل جامعتي وأنا نظيفة. أيام كان في الحاجز، برضو حاجز الحمرة موجود، يعني أيام كنت أتأخر عن امتحاني، أوصل امتحاني مبلش، أو إنه مرة إنه وصلت إنه مدة الامتحان انتهت. برضو بتعرفي إنه هون برضو الإنترنت وهاي الأشياء ممنوعة، يعني إنه تستخدم شريحة إسرائيلية برضو يعني إشي خط ثابت فش. برضو هاي صعوبة كأنه بالدراسة بتعرف كتير الحكايات اللي عن جامعة القدس المفتوحة بتستخدم التعليم عن بعد، يعني الطالب لازم يدرس باستخدام الانترنت، يعني إشي عايشينه كل يوم ما فيش معي وقت إني أنسى لأتذكر، يعني الإشي موجود يعني يوم يوم. يعني حملت مرأة حامل وتأخرت شوي عن المخصوم في عدم وجود مستشفيات عندنا أو مستشفى موجود في الجفتلك. إذا في مرأة حامل وتطلع على أريحة أو على نابسة توضع ولاكة مخصوم في الطريق ممكن أنها تضع في السيارة، وصارت عدة حالات أنها تضع المرأة في السيارة. بتعرف حالة المريض إنه كل دقيقة بتأخرها بتأثر على حياته وعلى صحته. أنا اسمي خالد هندومة من قرية الجفتلك، أصلي من الشيخ مونس، نائب رئيس مجلس قرى الجفتلك. فيش أصعب منها إنك أنت معاك مريض وحامل وبدك توديه على المستشفى وما بتقدر تعمل إشي إنك تساعده، فكل منطقة بتطلع عليها من الجفتلك محاطة إلا تلاقي على طرق مخاصيل. المواطن بده يطلع من هنا نابلس في مخصوم اللي هو مخصوم الحمراء. المخصوم ممكن الجندي كمزاجي، ممكن انك تروح ما يبقى فيه شيء، ممكن يوقفك نص ساعه. هسه احنا درجات الحراره عندنا مرتفعه دائما في الاغوار. كهرباء انه هيكم قاعدين يعني بتصوروا عندنا هي مزقان ما هو راضي يشتغل اصلا من ضعف الكهرباء. يعني هاي المنطقه اللي ساكنين فيها بعيده عن مصدر الكهرباء حوالي 2 كيلو 2 كيلو ونص. احنا انولدت انا في الجفتلك. طبعا جفتلك عزيز علي لانه تربيت فيها انا وصغير، بس طبعا مش اعز من بلدي الاصل اللي هي الشيخ مونس. لحد اليوم انا ما شفت الشيخ مونس، بس طبعا ابائي خرفوني عنها. بنحب السلام
سواء للشعب الفلسطيني أو للشعب الإسرائيلي، بس سلام عادل وشامل.